ממני. אני לא צוחקת ממך. זה מעודד אותי עכשיו שאת יפה. כשהייתי קטנה הייתי כל כך אומללה, זוכרת? מרחתי אותך בבוט. שמתי לך תולעים בצווארון. פעם אחת קשרתי אותך לעץ וגזרתי לך את כל השערות. השערות היפות שלך. כמה שזה בטח קל לא לחשוב שטויות עם כאלה. טלטלים יפים, חלקים, מסודרים טוב טוב מסביב לראש. את יודעת, חשבתי טוב. כן. חשבתי טוב כל הלילה. כן. את משוגעת. אנחנו לא יכולות. למה? הוא יהרוג אותנו. בוודאי שהוא יהרוג אותנו. תראי, לכל אחד יש תפקיד. הוא חייב להרוג אותנו. אנחנו חייבות ללכת לתפור את אח שלנו. פשוט ככה חילקו את התפקידים. יש לנו ברירה? אני לא רוצה למות. גם אני מאוד הייתי רוצה לא למות. תראי, זאת צבאה. זאת צבאה, מה יש לדבר? וגם אני, חבל לי על חי. אבל אני מבינה קצת את הדעות שלו. ואני לא רוצה להבין את זה. הוא מלך, הוא צריך לשמש דוגמה. ואני לא מלך, אני לא צריכה לשמש דוגמה. זאת אנטיגונה הקטנה, חיה, עקשנית, מנוולת, ותכף יעמידו אותה בפינה או יקשרו אותה בצינוק, ומגיע לה שפשוט תלמד משמעת. אוי, אוי, הגבות כבר מתחברות, כבר תוקעת מבט ישר קדימה ומשתלחת בלי לשמוע אף אחד. תשמעי אותי, לרוב אני יותר הגיונית ממך. אני לא רוצה להיות הגיונית. לפחות תנסי להבין. להבין. אין לכם אף מילה אחרת על השפתיים חוץ מזאת? כולכם, תמיד, מאז שאני קטנה, צריך להבין שאסור לגעת במים. המים היפים, הקרים, המתחמקים, כי הרצפה מתרטבת. באדמה, כי השמלות מתלכלכות. צריך להבין שאסור לאכול הכל מהר בבת אחת. אסור לתת כל מה שיש בכיס לקבצן שפגשת ברחוב. לרוץ, לרוץ מהר ברוח עד שנופלים לארץ. ולשתות כשחם. ולשחות בים מוקדם מדי ומאוחר מדי. רק לא בדיוק ברגע שיש לי חשק. להבין, כל הזמן להבין. אני לא רוצה להבין, אני אבין כשאני אזכנה. אם אני אזכנה. לא עכשיו. הוא יותר חזק. הוא המלך, ובעיר כולם מסכימים איתו. הם אלפים, הם מקיפים אותנו, מתקוטטים בכל הרחובות של תיבה. אני לא שומעת אותך. הם יקללו אותנו. הם יתפסו אותנו באלף עיניים ובאלף ידיים ועם מבט אחד. הם ירקו לנו בפנים ונצטרך לנסוע בעגלה דרך השנאה שלהם ודרך הסירחון שלהם ודרך הצחוק שלהם עד הגרדום. שם יהיה משמר עם פרצוף של אידיוטים, תחוב בתוך צווארון עם המילן, עם ידיים משומנות ומסובנות, מבט של שור שאת מרגישה שאת יכולה לצרוח עד מחר, לנסות להסביר. אבל הם ילכו כמו עבדים, והקפידו לעשות בדיוק מה שאומרים להם, בלי להבדיל אם זה טוב או רע. ולסבול? להצטרך לסבול. להרגיש שהכאב מתגבר, שהוא מגיע לנקודה שאת כבר לא יכולה לסטט אותו, שהוא חייב להפסיק, אבל הוא עוד ממשיך ועוד מתגבר כמו צעקה מחרישת אוזניים, אני לא יכולה. אני לא יכולה. איך חשבת טוב על הכל? כל הלילה. את לא? בטח. אז מה? את לא אוהבת את החיים, את? לא אוהבת את החיים? מי הייתה מתעוררת ראשונה בבוקר? בלי סיבה. רק להרגיש רוח קרה על אור חסום. מי הייתה הולכת לישון אחרונה בלילה רק שהיא כבר לא יכלה לעמוד על הרגליים מרוב עייפות? להרגיש עוד קצת את הלילה. מי הייתה בוכה כל כך הרבה? עוד כשהייתה תינוקת. כשהייתה נזכרת שיש כל כך הרבה גבעולי דשא באחו. פשוט אי אפשר לקטוף את כולם. אנטיגונה, אני מתחננת בפנייך. זה טוב בשביל גברים להאמין בעקרונות ולמות בשבילם. את אישה. אישה, כן. כאילו שלא בכיתי מספיק שאני אישה. אושר כאן, מול האף שלך, את פשוט צריכה לשלוח את היד ולקחת. את מאורסת, את צעירה, את יפה. לא, אני לא יפה. את משוגעת. את תמיד אומר לי שאני משוגעת. תמיד, על כל דבר. נכי לישון. את חיוורת לגמרי מעובדת. ואת? אני לא יפה. שחר כבר עלה, את רואה, בכל מקרה אני לא יכולה לעשות כלום. אני אשכנע אותך, נכון? אני אשכנע אותך, אתה תתני לי לדבר איתך. כן? כן, אני אתן לך לדבר איתי. כולכם תדברו איתי.
לישון. מחר לא תהיה מספיק יפה.